هذا آدم تعتقد منطق وجهة طبعا ونص أنا بصلي على الكل ليش شومين שומעים אותי? אני בפלאפון רגע, בוא נראה. תגיד עוד פעם משהו? מצוין. צריך הגנה. כן, כן, אני מעבד נשימה מהתמון. בדיוק. איפה אני יושב? במקום של עובד? אין בעיה, זה לא בעיה להחליף אותו. מיכה, הכי קל. מה נשמע? גם המקום שאתה רוצה לקחת? גם מיכה. קודם כל תן לי להגיע فاضي والله احنا بنجيب ממש מקפיד. עמרם. מי זאת? עמרם, אתה יכול לבוא לידי, אני שומר. עמרם, תהיה רגוע. אתה מכיר אותה? בואו סיפורה שלה. קצת. לא עמי. על אביב. אדונה. בוא. מה עם ה... תגיד לי, דיברת עם המוקד? אז מודיע. ואתם קולטים או שזהו נגמר? אתם קולטים או נגמר? אני שואל מה אתם עדיין קולטים או נגמר? נגמר. נדחה, נכון, אבל אתה יודע שאתה נגמר, מישהו אחד נגמר, לך עדיין נראים בחיים. לא, אני בא לפה. לא. לא הבנתי. אם יהיה 5, תבוא תהיה 4 עליי. תבואי לילדים. אתם 4, עליי. 4. מה קרה לכם אתם כבר? ולא אהב זה... יש לכם המים? זה הכי מסוכר אתה. יאללה, תעזור.
אהלן. בוא נתן 20, מוטי 20, דני 30, או 5, או 80 מגיעים. לא, ויש מלא בזום. אבו לימין היה לו, נכון, במישים שלכם, ברד, לכם כל מה? להשתדל פעם הבאה להשתפר. אני חושב שזה פדיחה שלי. כל הקרישים פה הגיעו, לא נתחיים. קודם כל זה זמן טוב, לא? זה גם סימן טוב, כן? אתה לא עונה ולא חוזר, די. קבל עוד. לא, אם אני אדיק את זה, אתה תעבור לשם. רגע, הדף אצלך, זה את השמות. אהלן. אתה רוצה גם את ההתחלה? תמיד המילים. איזה שני? לא רואים זה מתנגדים. חברי מליאה אלי שם. מי זה בצד ימין למעלה? מי? ומתחתיו? גם אני פה, סגי. מי זה סגי? סגי. איפה? אולי תקבל חלק מהאורות. כן. לינור מתקשרת אולי גם בזום? מה? מרכז הפעלה. איפה זה מרכז הפעלה? שאלה טובה. בכניסה למועצה יש מבנה. יש שם ג'יפ כזה בכניסה, תגיד אולי. המבנה החדש. יוצאים החוצה, יש מבנה חדש, לכביש. הולכים מסביבו, עד הדלת.
מצד שמאל. כל גם הכבוד. לפני זה הושלם. רגע. קשר מסיימות. אנחנו נפתח במלחמה. אתה רואה שאני כן, אני רואה. רואה, אבל אני מאמין לך. זה היה לי עומרי. כן? כן, זה, נכון? שלום לכם חבר'ה, ערב טוב. ערב טוב, מקווה שיהיו ימים יפים ורגועים מאוד. ואנחנו משתתפים בצער של המשפחת של אבו לנין, יהיה זכרו ברוך גם, חסר לנו. כמה יספרו? זה פה. יש אנשים אולי, יש פה חלון נוסף. לא, לא נראה לי. חלון נוסף, כן, ברגע שיש חץ. דוד, אנחנו רואים, צגי כהן. טוב, הלאה. לא יכול להגדיל, אני לא רואה כלום באמת. זה, החלונות אני לא יודע להגדיל. וואו, אני לא. שידבר, אפשר ש... יש... יש מתנדבים שאנחנו... תכף נציג את כולם. בוא, עוד מעט אין מקום להיכנס לו, אתה צריך שני מקומות. זה חדרים של עבודה של קב"ט וכל מיני אחרון, זה החמאס. הפנס שלך דולק. תודה. שוב מתקשר אליך, אומר. מחפש אותנו שוב. גם חלול איפה? הלו. במרכז ההפעלה. איפה אתה? לא, עושה חזרה מהמועצה, יש מבנה חדש. כן, בכניסה תלך מסביב, לכיוון הכביש. תכף רונן בגים ויחפש אותך. רונן, תעשה קולות, יש שם את שובי. מה זה? פה, עד לפה, נראה אותך נכנס עד לפה עכשיו. או שכל אחד יזוז כיסא. נתחיל ברשותכם. ברור, חזק בזה, אל תדאג.
ערב טוב לכולם, אנחנו רוצים להתחיל. קודם כל, אנחנו כמובן משתתפים בצער משפחת זועבי, פטירתו של אבו לנין. היה פה ותיק, הרבה מאוד שנים, תרם ודאג לכל מה שרק אפשר, גם ברמה של כפר תמרה וגם ברמה של כלל המועצה. אני חושב שראוי ומכבד את כולנו. כמובן משתתפים בצער המשפחה, הכפר, כל קהילת הגלבוע. מישהו רוצה להתייחס לנושא, הכירו אותו יותר ממני, אז אפשר בבקשה להתחיל בזה. מישהו רוצה? היה חשוב לציין שהוא גם חבר מועצה. אמרתי. חבר מליאה זה לא חבר מועצה? לא אמרת שזה חבר מועצה. לא חשוב, עבר. מליאה הזאת היא מליאה שנייה בעצם מפרוץ המלחמה. אנחנו נקדיש לא מעט קצת סקירת המצב בתחילת המליאה, וגם בהרבה חושך יש גם הרבה מאוד אור, והזמנו לא מעט חברים להגיד להם תודה, ונוכל גם להגיד תודה. קודם כל כמה מילים לגבי מה שקורה בכלל ובמועצה בשבועות האחרונים, מ-7 לאוקטובר. אז במועצה המליאה. מי שבזום איתנו, אתם תצטרכו להשתדל להיות במיוט, אחרת אנחנו לא נוכל לדבר. כמו שכולם מכירים, ב7 לאוקטובר נפתחה מתקפה רצחנית על דרום הארץ, גם בירי תלול מסלול וגם כמובן בחדירה של מאות גורמי טרור ליישובי הארץ. נרצחו בזוועות וגם נחטפו לתוך רצועת עזה. מדינת ישראל הכריזה על מצב מלחמה בדרום ונערכת למלחמה בחזיתות נוספות. אנחנו מיום שבת קיימנו פה ישיבת מליאה, מי שהצליח להיכנס ב-11 בבוקר, ולמעשה נכנסנו למערך של חירום ופעולה בחירום מאז ועד היום. הרבה מאוד השקענו באופן טבעי גם בהגנת היישובים, גיוס נשקים, הקמת כיתות כוננות, ביצורים של יישובים במובן הזה של להעמיד להם יכולות הגנה, אם זה בסוללות אדמה ואם זה באמצעים אחרים. אנחנו מתכוונים גם בעזרתכם היום לאשר תב"ר של חירום שעוסק גם בכל מה שתיארתי עד עכשיו, גם בהצטיידות, גם במיגון וגם בהכשרות וגם בפעולות רבות שאנחנו עושים. בנוסף לזה, שיפוץ מקלטים? כן, כולל שיפוץ מקלטים, כולל הרבה דברים נוספים. בנוסף, עד לרגע זה המועצה מארחת ביישובי השונים סדר גודל של 2,700, כמעט 3,000 מפונים, חלק מפונים מרצון וחלק מפונים בהחלטות מדינה, גם מהדרום אבל בעיקר מהצפון. יישובים שבהתחלה קלטו גם ברמה הפרטנית, זאת אומרת אנשים שהחליטו לארח אנשים בצורה טבעית, וגם בהמשך יישובים שיצרו קשר עם יישובים. צריך לזכור שבתחילת המערכה היישובים שהתפנו עשו את זה מהחלטה של עצמם, לא חיכו להחלטת מדינה, ופשוט מאוד פינו את עצמם לאזורים מסוימים בארץ. מאחר ואנחנו גם נחשבים אזור בטוח יותר וגם מוגדרים מועצה קולטת, באופן טבעי צופפו לפה הרבה מאוד מפונים, והם כמובן נכנסים למערך הטיפול של מועצה אזורית גלבוע ובאחריותנו, חלק גדול בעזרת היישובים וחלק גדול ממה שאנחנו עושים כמועצה. לצערי הרב, ממש עד הימים האחרונים, מעט מאוד משרדי ממשלה הצליחו להתייחס ולהיכנס מתחת לאלונקה. רובם עד לרגע זה מתעסקים בעיקר בקבלת נתונים, וכמעט כל מה שעשינו עד היום היה בזכות ומאמץ מה שעושים היישובים ומה שעושה המועצה עצמה, חוץ ממשרד הבינוי והשיכון שכבר בתחילת המערכה יצר קשר ושאל והתעניין וגם אמר שכנראה יהיה תב"ר בהקשר של שיפוץ מקלטים, ואחרי זה גם הגיעו הרשאות. אף משרד ממשלתי מעבר לזה לא יצר כרגע פעולה מסייעת מעבר לדיבורים. הגיע מכתב נדמה לפני יומיים או יום של איזשהו סיכום שעשה השלטון המקומי יחד עם משרד הפנים ומשרד האוצר על הרצון ועל הכוונה לייצר תקציבים לרשויות באופן דיפרנציאלי, כמובן שהוא מבדיל בין רשויות מפונות לבין רשויות אחרות. אנחנו בינתיים מדשדשים עם הרבה אפלה מה יהיה ומה לא יהיה, אבל עושים את מה שאנחנו מבינים שנדרש לעשות
כמובן להגנת היישובים שלנו והמפונים שכבר נמצאים אצלנו. מחר תהיה ישיבה עם גורמי משרד החינוך להקמת מתקני חינוך בהגדרת משרד החינוך. הוא מזהה איפה יושבים ריכוזים של מפונים ביישובים, ובעצם במקומות האלה, ככל שנבקש והוא יוכל לתת, יקומו בהגדרת משרד החינוך מתקן חינוך, שזה אומר שמשרד החינוך ינסה להקים גנים ומענים חינוכיים אחרים בצורה מוסדרת, כאשר משרד החינוך אמור להתגייס ולהעמיד את המשאבים הנדרשים. סך הכל אני רוצה להגיד שמצאנו הרבה מאוד מוטיבציה אצל התושבים שלנו ואצל הנהלות היישובים, הרבה מאוד רצון לשתף פעולה. בשטח מתבצעות הרבה מאוד פעולות, כמו שאמרתי, גם על ידי היישובים וגם על ידי המועצה. גורמי הביטחון עובדים איתנו בשיתוף פעולה ובסנכרון מלא, ויש הרבה מאוד גורמי ביטחון, גם פיקוד העורף, גם משטרה, גם מג"ב, גם חתמ"ר, שבעצם בגזרה הזאת שמדובר במועצה האזורית גלבוע, מחולקת לכל מיני גזרות אחריות שונות, וזה בהחלט מצד אחד מורכב יותר לפיקוד ושליטה, ומצד שני מאפשר לנו לעשות דיפרנציאציה של איפה מתנהלים בצורה אחת ואיפה מתנהלים בצורה אחרת. לפני מספר ימים ולקראת התראות שהיו, החלטנו לעשות הפעלת מוסדות חינוך באופן שונה מגזרות לגזרות, כאשר צריך לדעת שעיקר האיום שמתייחס פיקוד העורף בערכות מצב הוא בעיקר באזור שלנו לאיום ארטילרי, תלול מסלול מכיוון הצפון, אבל אנחנו יחד עם גורמי הביטחון בשטח, וחלקם נמצאים פה ויוכלו גם להגיד את הדברים מטעמם, התייחסנו לייחוס מגזרת ג'נין באופן שמחמיר על חלק מיישובי המועצה ומחייב אותנו לפעול במשנה זהירות. אני רוצה להגיד שבסוף הסקירה הקצרה הזאת, ויש כמובן הרבה מה להגיד, אבל אני לא רוצה להעלות אתכם, שבתוך הרבה חושך, כמו שאמרתי בתחילת דברים, יש פה גם הרבה מאוד אור, והרבה מאוד גופים ואנשים שגייסנו, נרתמו ובאו בשיתוף פעולה, ואנחנו רוצים לציין ולעשות להם הרבה כבוד בעזרתכם, ולהגיד להם תודה רבה. החל מזקי, מפקד החבל, מפקד היישובים שנמצא איתנו פה, תרים את היד שיכירו, תקום רגע אפילו אומרים, אז תקום, למרות שאתה קטנצ'יק, לא רואים אותך. תכף אם תרצה אני גם אתן לך לומר. לא ישן, לא ימים ולא לילות, כל הזמן הוא מסתובב סביב התענכים. זקי בעצם אחראי על גזרת חבל תענך, הקים איתנו את כיתות הכוננות, נמצא יום ולילה, נמצא איתנו בשטח, נמצא איתנו בערכות מצב ברמה היומית שאנחנו עושים במועצה, מאמן, מוביל את האימונים של כיתות הכוננות ביישובים, לילה כמו שאמרתי, ובאמת בן אדם שלמדנו להכיר בשעות האחרונות, קרי בשבועות האחרונים, אני מתייחס לזה כשעות, כי זה באמת, אנחנו כמעט ולא מתנתקים, כתף אל כתף עם כל גורמי המועצה ברמה המקצועית ביותר, האחראית ביותר, ובאמת בתוך מסירות ראויה לציון. אני רוצה להגיד לך תודה רבה. יחד איתו אני רוצה לציין גם גורמים נוספים. אחד, נמצאים איתנו בזום גם רשות ניקוז ירדן דרומי, אייל קנץ, וגם רשות ניקוז קישון, שגם כן בהתגייסות ללא מגבלות, כן, חמי כמובן, חיים חמי, ללא מגבלות, מעמידים לרשותנו כלים ועזרה מהכשרת דרכים, דרך עזרה במיגון היישובים, ולא דופקים חשבון ולא שואלים שאלות, איפה שרק צריך מתגייסים ועושים את כל מה שצריך. אני רוצה לציין גם את היקלר שלנו, איתי, תקום עכשיו אתה, שיראו מי מדובר. מהיום הראשון של המלחמה נמצא איתנו פה באופן יוצא מן הכלל, כיוון שאנחנו יודעים איך אנשים יכולים להיות, ובמשימות רבות מאוד שאנחנו מטילים עליו, לוקח על עצמו, עובד ישירות גם מול היישובים, מקבל משימות נוספות שקשורות בקשר עם גורמים מקצועיים אחרים, ועד רמה של מיגון, טיפול במקלטים וכל דבר אחר שאנחנו רק מבקשים, עוד פעם בצורה אחראית, מקצועית ועם הרבה מאוד שליחות, ותודה רבה, זה לא מובן מאליו בעינינו. אני רוצה לציין ברשותכם עוד שני אנשים מסוימים, ואחרי זה אני אבקש גם המנהלים לציין כמה אנשים ומתנדבים. אחד זה אילן כהן, מחפרון העמקים, שוב פעם, בלי לשאול שאלות, מותר. בלי לשאול שאלות מיותרות, אמרנו צריך כלים וצריך פה עזרה, שלח את האנשים ושלח את הכלים ועושה איתנו פה ימים ולילות בשביל שאנחנו נוכל באמת להרגיש מוגנים יותר, זה לא מובן מאליו ותודה רבה לכם. ואני רוצה לציין גם את עדי לוי ממושב דבורה, כאשר אירוע מאוד מאוד אישי,
לאחד מהחקלאים שלנו בגזרה. קרה דבר מאוד לא נעים, גם ברמה הבריאותית וגם ברמה הכלכלית. רגע לפני קריסה אמרנו מי יכול לעזור, בכלל בלי לשאול שאלות, אמר אני שולח את הבן שלי שחזר עכשיו משנת שירות, היה אמור לעבוד אצלי, ושולח אותו לעבוד עכשיו באיפה שרק צריך, ואנחנו רוצים לציין את זה ולהגיד תודה רבה. כמו שאמרתי, בתוך הרבה מאוד חושך אנחנו מוצאים גם הרבה מאוד אור. ניתן לכם להמשיך. כן, טוב, נעשה את זה מהר. אז כמה מתנדבים שהפכו להיות ממש חלק מהארגון, ולפעמים שוכחים שיש להם בית בכל דבר שצריך, כל משימה שרק קוראים להם. את חלקם פוגש הציבור בפעילויות הפגה שהם יוזמים ועושים לכל מי שמבקש בכל פורום, וחלקם ממש הפכו להיות עובדי מועצה במשימות מיוחדות. שלב פלדמן, בוני ארז, ונדי נחום, שחף רמות, דורית מלינגר, רבקה צ'אפה, סטס עם כל בית המוזיקה, איתי ארבל, אתי ארבל, יור צחי ברק שבא לכל משימה פה בחמ"ל, יניב בן שימול שכבר לא זוכר מתי יום ומתי לילה. זה מבחינת המתנדבים. יש לנו גם כמה עובדים שבשלב שהם מפסיקים להיות עובדים הם ממשיכים להישאר פה ועוברים לתפקיד שלהם כמתנדבים. נתחיל עם יערית גינסבורג, אגר מנקיטה, מרדכי זלר שהוא בכלל מנהל את השירות הפסיכולוגי החינוכי שלנו, אבל הוא בערך מנהל את כל הצרכים הפסיכולוגיים ברמה העסקית, שהוא דופק על כל דלת פותח בלי שהזמינו אותו, מתיישב ומציע עזרה. באמת מעורר הערכה. שני באור, ליאת יוספי, שרון כהן, מירי טריגרמן, אסנת נוף, קרמלה חנו, מיכל פסקרו, גלית ברגיל, אורלי שטיינר, ליאת אסרף. שוב, לכולם באמת תודה מעומק הלב. כולם עסוקים במגוון פעילויות כל היום, גם שגרה, גם חירום, זמינים 24/7, גם אם מתקשרים אליהם ב10 בלילה. הם מתייצבים בכל משימה, גם אם אין להם מושג מאיפה מתחילים לאכול אותה. כולנו נדרשים לעשות כל מיני משימות שבחיים לא עסקנו בהם, ופתאום צריך לעשות אותם, והם הראשונים להיות לצידנו, ותודה רבה לכם על זה. זקי, בבקשה. כן. ערב טוב לכולם, לי קוראים זקי עבאס, ואני מכפר ג'ת שבצפון, קו לשמה. יש לי אישה ושתי בנות שמה, וילד אחד בעזה ועוד 2 אחים בעזה. והמחשבה שלי אצלכם פה. אז תחשבו כמה זה, המקום הזה חשוב לי מאוד. חשוב לי. אני בטוח שחשוב לכל אחד ואחד. אין לי ספק שפה הייתה עבודה, א' מ-2005 פלוס מינוס, ביטלו את הרב"שים, ביטלו את החדרי נשק, כל הדברים האלה, כל הנושא ביטחון, ביטלו. מה שעשינו מתאריך 8 לחודש עד ליום, זה היה משהו לא יאמן. ועכשיו סיימתי, לפני שהגעתי היינו בישיבה עם כל מיני מועצות, מה ההשיגים של כל אחד. מה שהגענו כאן עם כיתות הכוננות, וכל ההבטחה, וכל המשאבים שיש כאן, לא יכלתי להגיע בלי העזרה של המועצה ומי שעומד בראשה. אין לי ספק שכל מה שהגענו היום לכאן, אם זה בביטחון, בנשק, בעבודים, בציודים, במיגון, בכל דבר. חבר'ה, אני באתי ממקום עכשיו משיחה, מה עשו מועצות מול אנשים כמוני, יש בכל מועצה אחד כמוני, ואז אנחנו עלינו את הדברים האלה. יכול להבטיח דבר אחד, שמועצת גלבוע יש בה בו כיתות כוננות בכל היישובים, בלי יוצא מהכלל, כולל נושא הבטחה. ביום חמישי גם אנחנו מכנסים לפה כנראה עוד איזה חבילה של לוחמים בכל הקו התפר הזה. ואני יודע טוב מאוד שאני פה לא הייתי מגיע למה שהגעתי בלי עזרה של כל מי שנמצא במועצה. מי שעומד בראשה, המנכ"לית, באות אחרים אין מה שהגענו, באמת אין. וזה בזכותכם ולכם. ותאמינו דבר אחד, אנחנו חזקים מאוד, חזקים. תסתכלו לי בעין מה שאני אומר לכם. אנחנו חזקים מאוד עם כל הנפילה שיש. הייתה נפילה, אין ספק. הייתה נפילה קשה מאוד. למי שלא חשב, אני
גם לא באתי להתווכח על נפילות, אבל אנחנו היום חזקים. ואנחנו כל יום יותר חזקים מהיום לפני. ועוד נתונה. שיהיה לנו בהצלחה, ושיהיה לנו בהצלחה, ותודה רבה לכם. כן, בשמחה. איתנו? אפשר? כן, תודה. קודם כל תודה רבה ככה על הערכה וההוקרה, באמת זה מחמם את הלב ולא מובן מאליו. חשוב לי ככה, ביקשתי מסמדר להגיד כמה דברים, אמרתי אותם כבר בפורום יותר מצומצם, אבל חשוב לי ככה להשמיע אותם שוב, כי זה באמת כל כך נוגע בי, כל העשייה הזאת שקורית כאן במועצה. אני בעצם תושבת שדה נחום, והרבה פעמים עלתה במוחי המחשבה, אולי אני צריכה לעבוד ככה במעיינות ולעשות יותר לביתי, ילדים שלי וכדומה, אבל ככל שאני ככה נמצאת יותר ומכירה את כל העשייה המדהימה שקורית כאן, אני מבינה שאני במקום הנכון, המקצועי ביותר עבורי ועבור השירות שאנחנו מצליחים לתת לתושבי הגלבוע. אני נהנית לראות הסטנדרטים הכל כך גבוהים האלה והמאוד מאוד לא מובנים מאליהם, באמת בכל הרמות, אם זה מבחינת חינוך, ומרשה לעצמי להעיד גם על הרווחה ומחלקת יישובים, וההגנה וההיערכות של הכיתות כולנו, וההתנדבות והשני, ולמען המפונים. זה באמת מאוד מאוד לא רגיל, מאוד נדיר בנוף, ושווה ערך יותר מהכל. והניהול של הדבר הוא מאוד מאוד קשה. תודה, תודה על הזכות. תודה רבה. תודה. אני חושב שיש פה עוד משהו שהמועצה צריכה להוקיר, זה נושא של שהתגייסו... אחד מהם ציינו. לא, מי זה? אילן. יש עוד, וצריך איכשהו להוקיר אותם, כי הם התגייסו באמת בצורה... תכף אני אגיד משהו נוסף על זה. תכף אני אגיד על זה משהו נוסף, יש פה אתגר לא קטן. בסדר, אבל אני אומר שההתגייסות הייתה מדהימה. בהחלט, תודה רבה. אני רוצה להגיד לכם שיש אתגר לא קטן, כי רוב או הרבה מאוד מהקבלנים שלנו קבלנים בני מיעוטים. יש לא מעט יישובים עכשיו שנמצאים בלחץ ובחששות וממש מתנגדים שיכנסו אליהם לעבוד. אני ערב מקבל הרבה מאוד ריקושטים מאנשים ויישובים, איך המועצה מעיזה להביא להם קבלנים ולעבוד כאילו אין מלחמה. ואנחנו עומדים על זה, שאיפה שרק אפשר, המועצה תמשיך לעבוד עם אזרחי מדינת ישראל ותושבי מדינת ישראל ותושבי הגלבוע, זה לא משנה עם איזה צבע, עם איזה מין, עם איזה מגדר ומאיזה מוצא. רק שנייה. אני צריכה עוד מילה, סליחה. עוד מבואי לי. שכחתי 3 אנשים מדהימים. שכחתי את זי ואת פירס ואת סמיך. שמעבר לזה שאין להם מנהל, כי הוא מהיום הראשון נשאב להם והם הפכו להיות מנהלים תותחי על, חוץ מלהכין את עצמם להיסעים לחינוך, לבטל את זה זי ופירס, ועוד פעם להכין בערב, ועוד פעם לשנות הכל, הם גם מסיעים כל היום וכל הלילה חיילים, וזה לא יאומן איך שהם עושים את זה, שני החבר'ה האלה, זה פשוט מעורר השראה, וסמיך הפך להיות מנהל אגף תברואה באופן מלא, החליף קבלן באמצע, כי הקבלן הקודם נשאר בלי פועלים, שכולם כמעט היו מהרשות, והוא עשה את זה בשקט, ועבר לעבוד בשתי משמרות, כי יש לנו כמות מפונים, כמו שאתם מבינים, זה כאילו צמחו לנו פה עוד 4-5 יישובים לפחות, וזה בדממה ובמסירות, ובאמת סליחה ששכחתי, ותודה רבה לכם. תודה. תודה רבה לכם. לגמרי, סליחה. יצא פעמיים טוב. התחלתי לומר לגבי הקבלנים, עם הרבה חשש, כי חלק מהקבלנים גם הם בעצמם חוששים, נכנסים וחוזרים לעבודה, ואנחנו מפגישים אותם עם התושבים, ואנחנו מתעקשים להמשיך גם בחירום את השגרה שבה אנחנו ממשיכים לפתח את הגלבוע ולהוביל את הפיתוח, כיוון שבסופו של דבר כולנו רוצים להמשיך לחיות פה ביחד ולתת את הכבוד ולחזק את הקשרים וחלילה לא להיפגע
מהאירועים הקשים מאוד שהיו עד עכשיו. רצית להגיד משהו? כן, כן. טוב, אני כמו כל אחד מאזרחי מדינת ישראל, וגם מחוץ לה, קראנו ליום שבת, יום שבת השחור, וראינו מה עשו שם הרוצחים הברברים. נעשו דברים זוועתיים ביותר, מקוממים ברמה גבוהה מאוד. כשאני רואה את הדברים, זה לא סוד שתהיה לי אמפתיה להתיישבות, לקיבוצים, למושבים, כי פה אנחנו חיים ביחד. ומתחיל המוח שלך לעבוד. אני רוצה להגיד לך, עובד ולכל הנוכחים. אני כמעט בטוח שלא יהיה. מה שהיה בעזה לא יחזור עוד פעם. אבל, חס וחלילה, אם יהיה משהו כאן, ביישוב אחד, או ביותר יישובים, אנחנו נהיה שם. לא אני, אנחנו. אנחנו נהיה מגן אנושי על היישוב ועל התושבים. גורל אחד, או שנחיה ביחד, או שנמות ביחד. לא נפקיד את זה. ואני רוצה להגיד לכל החבר'ה, אני מייצג הרבה, יש מייצג מהרבה אנשים. זה פשוט מאוד, תרגיעו את האנשים, אנחנו מאוחדים, כוחנו באחדותנו, נמשיך להיות מאוחדים, נמשיך להיות חזקים, ואף אחד לא יכול עלינו. ואני רוצה להגיד גם מילה טובה לעובד, שמגיע לו. אמרו, ואני, זקי אמר ואני אומר. הרי גם מה שהיה שם ראינו שראש המועצה נהרג בקרב על היישוב, ורון לברכה, ועובד ייבדל לאחים ארוכים. אמן. אתה מנהל את זה ביד רבה, הוא מסתובב, רואה אותו הרבה פעמים. הוא מגיע לבד, הנס שלו איתו, ומסתובב, ואני אומר לך, התברך הגלבוע, ומנהיג כמוך, והלוואי שתמשיך להנהיג את גלבוע עוד הרבה שנים. אני רוצה לשלוח מכאן תודה לעדה, כמה פעמים התקשרה אליי, והציעה את העזרה שלה, מה אתה צריך, מה אתה רוצה, מה אתה. אנחנו לא סתם, אנחנו אחד בשביל השני. אחד ישלים את השני, וממש כמו שאמרתי, הלוואי, שלא נצטרך את זה, אבל אם חס וחלילה יהיה, אנחנו נהיה שם, והרבה אזרחים ערבים מהכפרים יהיו שם. תודה על הדברים. לפני שאנחנו נכנסים ללוז, מי שרוצה להגיד משהו נוסף. אני רוצה להוסיף, קודם כל להודות לראש המועצה, לענת, שכל ערב הם מסתובבים בכיתת כוננות, וכל בקשה שאנחנו מבקשים הם נענים וחוזרים, הן במקלטים, הן בתאורה ברחוב, הן בנשקים לכיתות כוננות, והם באים כל הערב ושומעים את הטענות של החברים והם נותנים פתרונות. על זה אני אומר תודה לראש המועצה ולכל הצוות ולכל המועצה. תודה. אני רוצה עוד להגיד עוד פעם, זה לא יכול לקרות בלי שיתוף פעולה מלא עם הנהלות והנהגות היישובים, ואותה תודה אני רוצה להגיד גם לכם, דרככם גם לאחרים. סך הכל אני באמת רואה פה אנשים נותנים מכל הלב ובצורה של שליחות אמיתית, וזה בהחלט מעורר גאווה. אז תודה לכולם. אנחנו רוצים לעבור לסדר היום ברשותכם. כן, מי שמתנדבים ואחרים, תודה רבה לכם, גם בזום. תודה רבה. תודה שכיבדתם אותנו. לפטופ, לא לשכוח. תודה רבה. תודה לכם, מרדכי. תודה רבה לכם, ונהיה מאוחדים כל הזמן, וביחד. שלב, מירי, תודה, לילה טוב. על התמונה. יכול לזכור גם. שלב, לילה טוב.
כן, הכל בסדר. נדמה לי שמי שאיתנו זה אורי ושגיא ודוד מולה ורלי ואבי רוסו, אני צודק? ואלי כמובן. ג'וואד, כן. חיפשתי את חברי המליאה. חברים, אני רוצה לעבור לסדר היום. אנחנו מבקשים לאשר את הפרוטוקול מישיבה קודמת. אם יש למישהו שאלות או התייחסויות, אפשר לעבור, חברי מליאה שיושבים מסביב עוד יכולים לצרף לשולחן. אם אין, מי שבעד שרים את היד בבקשה. אני בעד. אני בעד. תודה. אני בעד. בעד. תודה. מי שנגד שיגיד. אני מעכשיו יעבור לנגטיבי, זה יותר קל אל מול הזום. אנחנו מבקשים להעביר לסעיף הראשון, מעבר לאישור פרוטוקול, זה כמובן אישור חוזה עם קרוב משפחה. אני אתאר את המקרה ואילן יתייחס ויסביר. אנחנו, כמו שכולם מכירים, חילקנו משאבים לכל היישובים, לעשות עבודות ביישובים. עשינו רכש, בוועדת רכש בשני עבודות שיש במושב דבורה. ניגש לשם מציע שוועדת הרכש, שזה מנכ"לית המועצה, גזבר המועצה והיועץ המשפטי, לא מכירים, אישרו ויצאה עבודה לפועל. ברובה גם היא הסתיימה, ואז אנחנו הבנו שנפלה תקלה, ובעצם המציע לא הכיר את החוק שהוא לא יכול להגיש כיוון שהוא בן של חבר המליאה, וועדת הרכש כאמור לא הכירה, ומכאן בעצם אמרנו עצור וצריך לבדוק את עצמנו. פנינו ליועץ המשפטי שמכאן הנחה אותנו ומנחה את כולנו מה צריך לעשות. אילן בבקשה. כן, אז הדבר הזה הוא אסור באופן עקרוני. יש סעיף 89(ב) רבתי. סליחה שאני מדבר עליך, אילן. אני מבין שזה קשור אליך, אמנון. הדיון לא קשור אליך. אני לא הקבלן. אני יודע, אבל קשור אליך בתור חבר מליאה. כן. הדין אומר שאתה לא אמור להשתתף לפחות בישיבה. למה? למענך אני אומר. חד משמעית. למענך. חד משמעית. גם ביקשתי את זה לפני כן במייל. אני ביקשתי את זה לפני כן במייל. את כל היום במיילים וזה כותבת מה שלא צריך, אבל זה בסדר. אם אני צריך לצאת, אני צריך. בסדר? עמרם, שיגמר הדיון. כן, אני לא. הוא נגמר, אתה יכול לחזור. מקריא רגע אחד את הסעיף. מקריא את הסעיף, שהכותרת שלו היא איסור התקשרות בחוזים. לא שומעים את אילן. כך. בוא אילן, בוא. אילן. הסעיף אומר שחבר מועצה, קרובו, סוכנו או שותפו, או תאגיד שיש לאחד מהאמורים חלק העולה על 10% וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, לא יהיה צד לחוזה או לעסקה עם המועצה. לעניין קרוב זה גם בן או בת. בסדר? מה שרלוונטי לענייננו. ועכשיו סעיף קטן ב' 3 נותן את האפשרויות הבאות. הוראות סעיף קטן א' לא יחול... למה פספסת את אחד קטן? תקרא גם את אחד קטן. הוא חשוב, אחד קטן. שמה? יודיע על כך למועצה בכתב ובעל פה. 2, מה ש... לא, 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 את קוראת משהו אחר. את קוראת את א', אני קורא את ב'. זה חלק מהסעיף. לא, לא, זה לא חלק מהסעיף. אני מבקש, תיתנו לי רגע אחד. אני בסעיף 89(ב) רבתי, לא סעיף 89(א) רבתי. בסדר? זה דבר אחד וזה דבר שני. אני חוזר רגע אחד אחורה טיפה. מתי, על איזה מקרים זה לא חל, האיסור הזה לא חל. יש 3 אירועים, והאירוע שהוא רלוונטי לגבינו, זה חוזה או עסקה שהמועצה ברוב של 2/3 מחבריה, לא מהנוכחים אלא מחבריה, ולאחר מכן באישור השר, השר זה שר הפנים, התירה ובתנאים שהתירה, והודעה על מתן ההיתר תתפרסם ברשומות. לכן אנחנו כאן. צריך שפעם אחת
אז צריך לעשות על זה הצבעה? כן, ככל שתאשר המליאה ברוב של 2/3, כן. אחרי זה, ככל שיאשר משרד הפנים, זה עובר לאישור שר הפנים, ואז מפרסמים ברשומות. אני רוצה להתייחס לנושא הזה בבקשה. מ-20 שנותיי במועצה, 2 חוקים מטומטמים קיימים בתוך הרשויות המקומיות. אחד זה רישוי עסקים, והשני זה ניגוד העניינים. שלא משפטן אחד אלא הרבה אמרו, אם אתה תודיע, ומה היה אמרו לעשות? להודיע שאני בניגוד העניינים ויוצא. עצם שאתה מודיע שאתה בניגוד העניינים, אתה שם נופל. כי אתה מזמין, אתה אומר, אני בניגוד העניינים, אני קם לצאת, כי האחיין שלי עכשיו נכנס, או האחיין שלי הזה, או האחיין שלי כך וכך, ולכן מה אני מזמין? חברים, איתי, יאללה. ולכן גם לא להודיע, ואם תודיע, יכולים לתבוע אותך, ועברנו הרבה יותר קשה במועצה, עברנו חקירות יחד בנושאים האלו, בדברים הרבה יותר קשים, וכלום, זה חוק שסתם לא קיים. אבל, אני אומר דבר אחד ויהיה ברור, כן, לבדוק את כל הצמתים, החשבון אושר כחוק, יש החלטת ועדת הפנים כחוק, החשבון, העבודה בוצעה לפי החשבון ב100%, אז נגמר הסיפור. אנחנו היינו במצב של בניגוד העניינים, וגם אשתו חתמה לו על הצ'ק. כפול ומקובל. והיה ביחד, אמרו, תלמד ביי ביי, אין כלום, כי רק באנו ואמרנו, חבר'ה, ההצעות מציע אותם, עשה אותם, היה מציע, עשה אותם. כל הנסיעות, תבדקו אותם כמה שאתם רוצים. ראו שהכיר מה זה משנה? מה, אם זה עשו לו בסדר, אז צריך להמשיך לעשות לו בסדר? מה זה קשור שעשו את זה? לא הבנתי. לא אמרתי שעשו לו בסדר. אמרתי שהחוק בעצמו חוק מטומטם. אם אתה מודיע על ניגוד עניינים מראש, אתה פשוט לא מזמין את המועצה או את החברים שלך שיתמכו בך. ולכן אתה לא צריך להגיד את זה. אם אני צריך להגיד את זה, זה פשוט להגיד, רבותיי, אני בניגוד העניינים. חיין שעכשיו נכנס, אני קם ויוצא, וזה באתם עושים. בגלל שהוא חיין שלי. אני לא יודע מה זה חוק מטומטם. חוק זה חוק מבחינתי, אין דבר כזה חוק מטומטם. וגם אם כן, הוא עדיין החוק. חבר'ה, אני גם רוצה להוסיף, זה שתי עניינים. זה לא מכרז, כשזה מכרז, אז יש הצעת מחיר מסודרת. לא שמענו אבל. בסדר, אבל זה לא מכרז. בוא נשמע את הפרטים. אז מה שאני אומר, זה הצעות מחיר. זה מכרז. לא מגיע למכרז סותר. זה מכרז. הצעות מחיר זה מכרז. רגע, אתם מדברים כי אתם מכירים, אנחנו לא מכירים. בדיוק. שאילן, רק יסבירו, כי אני אסביר עוד פעם, ואילן עוד פעם את הפן המשפטי. חשבתי שהסברתי, אני אסביר עוד פעם. לא, זה הבנו, אבל... לא, והתשובה צריכה לתת בדיעבד, כי זה כבר אחרי, לא לפני. אז כל מה שתיתן לפני, זה לא משנה. מה זה לפני? לפני מה שבוצעה העבודה. כרגע זה בדיעבד. בדיעבד התשובה צריכה להיות אחרת לגמרי של אילן, לא שלנו. מה עושים ואיך... אילן, אתה צריך להסביר לנו מה עושים מעכשיו. הוא הסביר? לא, הבנתי אותך, בסדר, הבנתי. הסברת. אומר מיכה בצדק, הנוהל צריך להיבדק ולראות. אני אגיד לך מה הנוהל, יש לך במועצה, הנוהל זה שמי שמגיש אמור לחתום במכרזים, אני חושב שזה נוהל שגם מתקיים, בהרצאות מחיר אנחנו צריכים לבדוק את עצמנו. במכרזים הוא צריך לחתום, שנכון שאילן שאין לו ניגוד עניינים, אין לו קרובי משפחה וכן. אני לא יודע מה קורה בתוך אבל בהרצאות מחיר זה פחות בוצע או מומש, ולכן אנחנו צריכים בעניין הזה. בהרצאות מחיר זה לא מומש בכלל, וזה היה השיעור של... זה לא קשור בכלל למה שהנוהל עושה. השאלה היא, אתם צריכים עכשיו לדון ולהחליט מה אתם עושים בסיטואציה הנוכחית. לא, מי חשב לגבי קדימה? בדיוק. אני אשמח לשאול. בבקשה. חלק מהשאלות שאלתי אותך ואני... לא רצית שאני אענה? רגע, אני אגיד את זה. אני מודה ואתה התקשרת בכל הכבוד וגם כתבתי את זה. ובהמלצה שאני קיבלתי, אמרו לי, הדרך שאת שואלת זו הדרך שתקבלי את התשובה. אז קודם כל, כשאני שאלתי את השאלות, אני הייתי בטוחה שמדובר על משהו עתידי, לא משהו שנעשה. סליחה רגע, איפה שאלת אותם? במייל עובד אישית. אישית, לא במליאה. לא עשיתי הפצה. מירב קיבלה לטענתה איזשהו ייעוץ משפטי שאמר לה, תפני רק בכתב,
כי את לא, מסכנת פניתי את עצמך. בהתחלה, לא, אחר כך הוא אמר לי. ואז אני התקשרתי לתת לה תשובות. היא בחרה לא לענות בטלפון, כי רצה תשובה בכתב. אז היא תשאל עכשיו, אני אענה. אבל לא... אני בן אדם שפה יש הזמנה וכתוב סעיף, אולי זו סריטה שלי, אני פותחת, הולכת לקרוא את מבורך. את הסעיף, את החוק. אני אשאל אתכם כמה אתם קראתם, אני לא יודעת כמה מכם קראו. במקביל אליך גם שאלתי את אילן שאלה מבחינת ההגנה שלי ומה מדובר. שלחתי לו, והוא הסביר לי שהוא יגיד את זה כאן, נכון? מה הייתה השאלה? תשאלה? מה הייתה השאלה? לא, שיגיד לי מה זה אומר מבחינה משפטית. אני שאלתי, אני חשבתי שזה עתידי, אז שאלתי, האם זה בכלל בסדר לעשות את זה בשנת הבחירות? משהו כזה שאלתי אותך, נכון? ואני אמרתי שאין לזה שום קשר. אין קשר, וכשאר הדברים הוא יענה כאן. זה מה שהוא אמר. עכשיו, השאלות שלי זה, איך פתאום נודע לכם? זה דבר ראשון. נתתם עבודה, עשיתם, אין סיור קבלנים, אין לראות, אין לדעת. איך פתאום נודע לכם שיש תקלה כזאת? זה דבר אחד. דבר שני, אני זו פעם ראשונה שאנחנו מצביעים על כזה דבר בקדנציות שלך. בקדנציות שלי? סיור קבלנים זה בדרך כלל זה רק במכרזים, בהצעות מחיר אין. היה מכרז. אבל לא חבר'ה, אנחנו... לא היה מכרז? לא היה מכרז? אתם קופצים לפני שאתם נותנים לנו אפילו את התשתית העובדתית הבסיסית החשובה לנו כדי לקבל החלטות. אבל לפני שאני אמשיך, אני רוצה להגיד לכם, יש הרבה בחש בנושא הזה, לפחות לי, כחבר מליאה. הגיעו כל מיני דעות ויש הרבה אנדרלמוסיה פה ואי בהירות. אני מבקש בתור חבר מועצה שהולך להצביע על משהו, בין אם זה לאשר, בין אם זה לא לאשר. בתוקף תפקידי תהיה לי אחריות לא מבוטלת לאשר דבר כזה, אני מודע לזה ואני מציע שכל אחד יהיה מודע לזה. תנו לנו את התשתית העובדתית בצורה מסודרת. קודם כל, האם זה הליך מכרזי? היה מכרז? אמרתי, שזה היה הצעות מחיר, אמרתי. לפני שזה הלך להצעות מחיר, ואני שואל את השאלות לא כי חלמתי בלילה, אני שואל את השאלות לפי מידע שהוא עבר. האם היה הליך מכרזי שהוא בוטל, ובעקבותיו בא הליך הצעות המחיר? היה מכרז. אנחנו מדברים על שתי עבודות. לא היה מכרז, אני יושב... אתה לא יושב ועדת, הבנתי, אבל פורסם מכרז, שהוכן חומר למכרז, ובוטל בשלב כלשהו, לטובת הליך של הצעות מחיר. לא יודע להגיד. לא יודע להגיד לך את זה בסוף. אני לא עצבני. אני מאוד, תרגיע. אני לא עצבני, אבל תקשיב. רגע. תכף אני אסביר לך משהו. רגע, בוא נקשיב. אתה יכול לתת לי, אבל אני מי שייצגתי את האנשים שהצביעו על דברים הרבה פחות חמורים וטיילו במסדרונות של החיוב האישי. הבנתי, ראיתי ושמעתי את הניסיון שלך על מי שחתם חרמה לבעלה, אבל לא משנה. שמעתי. מה שהכי יכול להדאיג אותי כאן זה לא הסיכום הנקודתי הזה. אני בתור חבר מליאה צריך לדעת קודם כל, מביאים משהו להצבעה, יש לי הכל שקוף, יש שקיפות, העובדות נתונות במלואן, ואז אני מפעיל את הראש שלי, מצביע, לא מצביע, ואני נושא באחריות גם. אותו דבר אני מציע גם שהיועץ המשפטי, אני לא יודע. אם יש לך כל הנתונים, למה אין לנו חוות דעת בכתב? למה אני כחבר מליאה לא מקבל חוות דעת בכתב? אם יש התקשרות כזאת, אני חבר מליאה. יש מישהו שבעד עכשיו מואזין. מה? שמה? בזום פשוט. بس عند علي هذا صوت قدام صندل الشيخ عفيف. חוות דעת של מה? שאלה אילן, פנו אליך עכשיו, אתה בא נותן לי חוות דעת כאן, ואתה אומר המליאה רשאית לבוא ולאשר. בסדר? או להצביע. בין אם לאשר... רשאית, אמרתי מה הפרוצדורה. אני לא אומר אם רשאית היא לא רשאית. נתתי לך את הפרוצדורה, הקראתי את זה. זה לא מסובך, זה לא מסובך ולא מורכב עניין, וניתנה למועצה, לראש המועצה, ניתנה חוות דעת, מזמן כבר, ניתנה חוות דעת תשובה. יופי, אני עכשיו כחבר מועצה, שמביאים לי את הנושא הזה שמבוסס על חוות דעת שאתה נתת. אני לא רשאי, לא זכאי לראות את חוות דעת. שתיים, מי שרוצה לשאול אותך, ואתה יודע כמה כבוד להערכה אני רוכש לך, זה לא סוד, שכולם ידעו. גם מקצועית, גם אישית, גם ברמה האישית, אתה יודע מה אני רוכש.
אתה בטוח שאתה קיבלת, כי אני, לפי המידע שקיבלתי והסקירה שראש המועצה עכשיו נתן, יש פער ענק בין שני הדברים. ואני לא יודע. זוכר מה התואר שלי? ולמה רק אתה קיבלת את מה שאתה יודע ואנחנו לא יודעים? למה אתה חושב שרק אני? למה רק אתה ואנחנו לא יודעים? אז אני אסביר. למה אתה רק יודע? אני אסביר לך למה. אז אני רוצה עכשיו... יש סיבה טובה מאוד, מיכה, מה, אתה לא יודע מה הסיבה? אני אסביר לך. יש סיבה טובה מאוד למה הוא קיבל. בדיוק מה אתה יודע, כדי שגם אני אדע לשקול את זה. אז אני מדבר, לא? לא, אבל אני תגיד. אגלה לך סוד? כן. כנראה מהשאלות וההתייחסויות, אני היחידי שהיה לו אומץ לבוא ולהגיד שאני כן קיבלתי. כי רוב אלה שישבו פה, להערכתי, קיבלו טלפונים. אז אני... לא, תרגיע, מה הטיפול שלך? מה אתה משהו בפקודה? אני ישבתי מישהו? מה זה? כן, אתה האשמת, אתה האשמת. מה אתה מדבר? לא יודע, על מה אתם רוצים? תייסיר, זה הרבה יותר פשוט, אפשר לפתוח את הטברים שאישרנו בעבר, ויראו שהיה פעם טבר אחד שאחרי זה פוצל. נכון? לא צריך להתאמן. לא אני כאן. דרך איפה הוא יתאמן? אני שאלתי קודם כל... אני לא יודע כלום, אני לא יודע מה התגובה. אבל למה אתם יודעים את כל הבעיה? למה אנחנו לא יודעים? חבר'ה, אי אפשר לשמוע אתכם. انت מאיים עליי? انت واحد مفطس אתה מאיים עליי? طيب اشوفك דיר באלק כבד אותה, אתה שומע מה הוא אומר לי? תייסיר, בלי עצבים. אנחנו מספיק מה שיש לנו עברות. מאיים עליי? תייסיר. חבר'ה, אי אפשר לשמוע, תהיו מתורבתים. חבר'ה, זה לא תרבות דיבור, בבקשה. יאללה, נו, באמת. די, אנחנו במלחמה, תפסיקו. תהיו מבוגרים אחרים. מספיק. למה מציגים את זה במשפט? זה כבר 10 חודשים מסתבר שזה רץ פה. איך יכול להיות? 10 חודשים? כן, אנחנו רוצים להמשיך את הדיון פה, יסיר, בבקשה, בוא תשלים את ה... אבל בואו נמשיך את הדיון. רגע, אני לא מבין, אני חייב להגיד, הטבר אושר והצבענו עליו, נכון? אני זוכר, סעיף 300,000 שקל, אז אתה הצבעת בעד, כי פה 99% מההצבעות נעשות בלי שאתה יודע על מה אתה מצביע, וכל מי שיגיד לי שזה לא נכון, הוא שקרן. כי הרגע הצבעת הרגע, לפני 5 דקות הצבעתם על האישור של המליאה הקודמת. מישהו זוכר מה היה במליאה הקודמת? את לא זוכרת, הצבעת, אבל את מצביעה, כולם מצביעים. אבל מיכה, בסוף לא... אני לא כתבתי לך על דודי? כי אתה מצביע על דבר כזה שאני זוכר שהצבענו פה, על ה-300,000 שקל, לשיפוץ, ואתה הצבעת בעד. אז עכשיו, אם יש תקלה, זה כבר משהו אחר. אבל למה אנחנו לא יודעים מה התקלה? לא, אבל מיכה. אני עדיין בשלב של לשאול את השאלות, אני משקר. עזוב אותך, יש אנשים בחרו לקחת את זה במקומות אחרים משיקולים שלהם. אל תתרגש מזה, אל תתרגש. תשאל. השאלה אם היה עדיף מכרזי או לא היה עדיף מכרזי. זה התחיל. יש מכרז ויש הליכה של הצעות מחיר. ממה שהוצג לנו היה בהתחלת טבר שהצבענו עליו 300,000 שקל לדבורה. אחרי זה דבורה ביקשו לפצל את זה לשתי פרויקטים שונים. אחד שחייה ואחד לעבודה בבית העם. משם זה עבר להצעות מחיר. מה ממה שאמרתי לא ברור? רגע, אני אגיד עוד משהו. יש עכשיו משהו דומה בכפר יחזקאל. כפר יחזקאל אושר טבר אחד, והיישוב בסוף ביקש לעשות 2 פרויקטים. אחד במועדון כזה ואחד במועדון אחר. לפי דעתי היום חתמתי על הצעות מחיר ברכש של 2 פרויקטים שונים, התמודדו קבלנים שונים לשני הפרויקטים.
אז זה לא משנה שאנחנו מחליטים בהתחלה לאשר דבר אחד ליישוב, והיישוב עדיין עומדת הזכות לחלק את זה לפרויקט. ואת יודעת מי הקבלנים שהציעו? אני לא זוכרת בעל פה, אני צריכה לזכור בעל פה, כל הקבלנים מירב. שברכש, אם יש מישהו שהוא קרוב משפחה. לא, אמרתי שזה לא ידוע. גם אם מירב תגיד תגיש, את יודעת מה, אפילו היום שהזמנו, אפילו יש כאן בן אדם שיושב במליאה הזאת לא שנה ולא סיטואציה שהיא כבר מבושלת עם עצמה, והיא בטוחה שזו האמת היחידה, ונגמר. אז תתפלי מירב, תתפלי מירב, רגע, סליחה. חבר'ה, אל תעשו מאיתנו מטומטמים. אל תגידי לי הוא באמת, את לא מאמינה, זה בעיה שלך. אני מספיק ישרה עם עצמי, ותמיד הייתי ישרה. ואני לא. ואני לא. איך עתידי שהצבעת על זה בטבר? איך זה עתידי? לא מדברת על הטבר. אבל נשארת אותו. כנראה, אני גם לא קיבלתי תשובה איך זה נודע לכם, זו השאלה הראשונה. כמו שתייסיר אמר, התחיל רחש בחש ובדקתי במה מדובר, ואז הבנתי שיש פה תקלה, ואז ביקשתי מיועץ המשפטי לעצור, הודעתי לקבלן לעצור, ואז אנחנו נכנסנו לתהליך שמנחה אותנו ליועץ המשפטי. אחרי זה גם הגיע מכתב, אבל זה אחרי זה, כי אני יודע שזה מה שרציתי לשמוע. רגע, אז אני קודם רוצה כל אני להגיד, ביקשתי לעצור. אני גם הודעתי לקבלן לעצור. אני רוצה רגע להגיד מילה על הוועדת רכש. אני חושבת שג'וואד יושב איתנו שם בזום. ג'וואד, אתה עד. אני חושבת שאיך שאנחנו עושים היום ועדת רכש, אין ספק שלא נמצא בספר ספקים. גם אילן אמר שהוא יגיד על זה מילה. אין ספק שלא נמצא בספר ספקים. הוא נבדק על ידי אלונה, היא כמו בלש בודקת אותו, כולל שביעות רצון, כולל הכל. רק כאלה שנמצאים בספרים שלנו. רק אחרי שאלונה אישרה את הספק. ג'וואד אישר את הסעיף התקציבי, זה מגיע אליי. גם אני למרות זאת, אחת לכמה זמן, כל יום, כל כמה הצעות רכש, עושה בדיקה מעמיקה בכל זאת אחרי כולם. וזה לא עשיתי. עכשיו, כמו שיושב פה מחפרון העמקים ולוקח לי 200 פעם לקשור, שמחפרון העמקים זה אילן, ורון עבודות אפר זה ההוא, ואני לא יודעת לזהות את השם של הספק, מול הספק באמת, לא יודעת, מצטערת. אז הופיע שם ראשי תיבות, ואני לא מזהה, ואלונה אישרה, וג'וואד אישר, ולא עשיתי בדיקת עומק, חתמתי. ואלה היו שתי הזמנות של אותו ספק, לא באותה חבילה שהוגשה לי, כי כל פעם מונחות לי חבילות בתוך תיקייה מיוחדת על השולחן, לפעמים 3 פעמים ביום. לא הוגשו ביחד, לא בדקתי, לא קישרתי, יש עשרות ולפעמים אפילו מאות כאלה ביום. בטח בתקופות כאלה של היערכות לשיפוצי קיץ או כמויות פרויקטים שיוצאות. לא עליתי על זה. אני אומרת, אני מודה, ואילן אמר לי, מה את עושה מזה כזה דרמה? אף אחד לא טיפה מכלל. זה היה גרוע. לא ידעתי לזהות. חברים, יש הפרדה, סליחה. יש הפרדה בין האחריות של הוועדה לבין האחריות של חבר המועצה. אתם מערבבים פה שני דברים. הסעיף מדבר לא על הוועדה, הוא מדבר על חבר המועצה. חבר המועצה פה, אם הוא עבר את זה ביודעין, אם הוא ידע שיש את הדבר הזה, זה 6 חודשי מאסר ועבירה שיש עם הקלון. לא חברי הוועדה. ידע או לא ידע? שהוא נשאל לו אמר מפורשת שהוא לא ידע. יציר, רצית להשלים משהו? אני שאלתי אותו והוא אמר שהוא לא ידע. עכשיו אני לא מוכן... מה לא ידע? לא ידע שהבן שלו הגיש הצעה. עכשיו דודי, בוא לא נתייפף. לא אמרתי כלום. שאני אענה בסוף. אני מוזמן. אדבר בסוף, ואז אתה מוזמן. בסדר, היא התחילה, תייסיר את אני אומרת לך, אני התחלתי דווקא באנשים, כמו שאומרים, פוליטי, לא, ממש לא. התחלתי דווקא באנשים ש... איך זה נודע לך? לא נודע לי, שאלתי מישהו שבחבר הנהלה, התקשרתי ל3, שאלתי אותם, תגידו לי, לפני שכתבתי, לא, אחרי, תסבירו לי מה הכוונה בסעיף הזה, במה מדובר, ואז התחילו להגיד לי, מה שענת הסבירה כאן, שנפלה טעות והם לא ידעו ותתתה ותתתה. איך ידעת שהייתה טעות? כי חברי ההנהלה אמרו לי,
שהיו ביישוב. למה אני לא יודע? למה אני לא יודע? אתה לא אמרת לי. אלון, אתה ידעת מזה? אבל מישהו ידע מזה? מי ידע מזה? מעניין. אתה ידעת מזה? לא ידעתי מזה. יושב ראש לא הגיע דבר כזה. דודי, אתה ידעת ולא מזה? עשיתי איתה בשום ידיעה על מי קשורה. אבל למה אנחנו לא יודעים? היינו עוזרים לך אולי. מה אתה רוצה, שאני אכתוב לכולם? אני לא אחת שכותבת לכולם בתפוצת נאט"ו, זה לא מכבד בעיניי. מה זה משנה מי יודע ואיך יודע? אז אם הייתי יודע, הייתי מתנהג אחרת. אני רק עכשיו יודע, אתה יודע. עכשיו תקשיב עד הסוף, תהיה לך את כל האינפורמציה. בוא נדבר, אז אני לא נתחיל שאת הזכות דיבור, אחר כך תאיסיר לקח, שתאיסיר יסיים, היא תסיים. אני רוצה להעיר איזה הוא כל כך מנומס. סיימת? כי אפשר להתקדם. מה זה מנומס? בבקשה. אני מה זה שמח שזה 300,000 שקל שבצעתם אותה ברחש בחש ואתם קופצים וכאילו ניצחתם את העולם. אם זה 300,000 שקל זה הדבר שאנחנו דנים בו, אני שמח שזה ראש המועצה שלי, אני שמח מאוד, באמת. ירון, אני רוצה להרחיב. אתה, כשאתה מכוון את הדברים שלך, אתה חושב שאני משתמש בזה עכשיו, או שאני רוצה להבין, תקשיב. אני לא הולך דיברתי, אני אומר לך אישית, אני אומר לכם, אני אומר לכולם, כל חברי המדינה, אני שמח לשבת בצד ראש מועצה, שמכל 8 שנים שהייתנו, מאשימים אותך בלתת לא מאשימים אותי דרך אגב. לא, יש פה עבודה שבוצעה, ירון, מה זה 300,000? מה? מה, זה מישהו לקח 300,000? יש פה עבודה כאילו, שבוצעה, מה? וואו, אם כל כך... ותעשי, אתה לא אומר כלום, אבל אתה אומר בחש, רחש בחש, יש לזה כוונות. לא, מה זה רחש בחש? מה הכוונה? זה בגלל זה אנחנו לא ילדים קטנים, יאללה. זה מה שחשוב עכשיו בכל המהלך. סיים משהו, סיים, בבקשה. אני לא סיימתי. שאלתי אותך. אני מציע שתיתן 300,000 שקל לברק ונסגור את העניין. עוד שאלה ששאלתי את אילן, אם יש פתרון לשלם לקבלן הזה, לא בדרך הזו. שאלתי אותך כזו שאלה? מה התשובה, אילן? הוא אמר לי ש... אין דבר כזה. אוקיי, אז קיבלת תשובה? כן, אבל חשוב לי שהם גם רוצים לשמוע, בגלל זה אני אומרת. וזה היה בהתחלה, לפני שהבנתי פיצולים, לא פיצולים, טבר, לא טבר. והרחש בחש השני, ואני עוד פעם אומרת, זה רחש בחש, הנה אני אומרת, זה שנעשו 2 עבודות, אחד בבריכה, כמו שציינתם, כן, אני אומרת, כמו שציינתם, אז אמרו לי, למה בבריכה? הבריכה הזאת היא שייכת למישהו פרטי. מה? זה של המושב. אבל היא מזכירה אותו למישהו. אז אני שואלת שאלה. אז זה של המושב. חבל שלא שאלת אותי, מירב, כרגיל, כנראה יש משהו שמטריד אותך עם התשובות שלי. לא קרה עד היום, שאלה ששאלתי, לא קיבלת תשובת אמת. נכון. ובמקרה הזה סירבת לקבל תשובות, אז לא שאלת השאלה הזאת. לא סירבתי, תדייק, את השאלה הזאת לא שאלת. שאלת עכשיו אני עונה לך. אבל אל תגיד שסירבתי. אמרת לי, הוצאו לי, לא לענות לך בטלפון, רק בכתב. כתבתי לך, כמו בדף שאני כתבתי לך, אבל זה לא סירבתי. זכותך וזכותי להגיד שאני לא רוצה. קצת לשנות. זה נהיה יותר מדי אישי. סליחה, אני ממש לא... אני ממש... כשעמם נכנס ואומר יש כאן אפסים, זה הופך להיות אישי. אמר לכולם, מירב, אני התייחסתי אליי שאמרת שאני... מירב, התייחסתי אליי שאמרת שאני מנסה לשנות את האמת, התנועות האלה, אני רוצה לשנות שום באמת, שאלת שאלה. הבריכה שייכת היא נכס של מושב דבורה, אגודה חקלאית דבורה. בסדר? זה שמישהו מזכיר אותה, גם בגנר מזכירים את הבריכה, היא שייכת לאגודת גנר. גם בכפר חזקאל. גם בית שלך, שאת מזכירה אותו למישהו, את אחראית לצבוע אותו ולתחזק אותו. המועצה אחראית לעתיד. לא מועצה, האגודה. אבל זה התקציב שקיבלה האגודה, והאגודה חילקה את זה ל2, למועדון ולבריכה. מירב, יש לך עוד שאלות? רגע, רוצה להתייחס? האגודה קיבלה את הבר וחילקה את זה ל2? רגע, יש לו הבעיה. יש לו הבעיה. בבקשה, תייס. אילן. זוז? נעבור דרך הסגן. הסכום שאנחנו מדברים עליו, 2 עבודות ביחד, כמה, איזה סכום? מה? הסכום. לא יודע.
שאלה הבאה. 300,000 שקל. אני אמרתי, אני עוסק רק בפן המשפטי, לא בפן העובדתי. אתה שואל אותי עובדות, אם אני הולך עכשיו... אתה שואל אותי עובדות. אם אני הולך עכשיו להצביע על התקשרות שהיא מחויבת במכרז, שנעשתה דרך הצעות מחיר, שונה הדבר, בגלל זה אני שואל, יש חשיבות לדברים האלה, מסכים איתי? לא, השאלות האלה לא צריכות להיות מופנות אליי. אז מי יכול? תנו לנו תשובה. כמה שאנחנו יודעים, עד 160,000 שקל? לא, הוא שואל איזה סכום זה היה, סך הכל. ההתקשרות שאנחנו עכשיו מאשרים אותה, באיזה סכום? אם אני לא טועה, 150,000 שקל בכל עבודה, זה מה שאישרנו במליאה גם. סך הכל 300,000 שקל. 280 שתי עבודות. כל אחד בהצעת מחיר אחר. הוא לא עשה את שתי העבודות. הוא עשה את שתי העבודות, הוא עשה אותו זה קבלן. מביא אותך לחובת מכרז פה, אלא אם תבוא ותגיד לי עכשיו אבל שלא היה... בסדר, זה כמו שזוהר כהן עושה 1,000 עבודות בכל מיני מקומות בגנים, ואם אתה מחבר את כל העבודות, אתה אומר הוא מחויב מכרז, אבל הוא התמודד על ההצעה הזו, התמודד, זה באותו מושב. עכשיו תחברי את זה לשאלה ששאלתי, שזה היה אמור להיות מכרז, אם אנחנו הגשנו, למשל, אמרתי לכם היום, רגע, שנייה תקשיב, ואני אקשיב. היום, אני זוכרת פשוט שחתמתי, שתי עבודות שונות, בכפר יחזקאל, שני קבלנים שונים. באותה מידה יכול היה אותו קבלן להגיש על שתיהן, הם הוגשו כרכש, וידענו שאותו קבלן יציע. אתה מבין מה אני אומרת? כפר יחזקאל החליטו שם רוצים לפצל את הסכום, לעשות חלק כזה, וחלק כזה, כמו ברק יגידו, אני רוצה במועדון ותיקים, ואני רוצה אני לא יודעת מה. יש לי 300,000 שקל, שאני יכול לחלק אותם גם ל4 פרויקטים. אני לא יכול לחלק אותם. יש דברים שאתה יכול לחלק אותם, ויש דברים שהחוק... אבל בפירוש בתבר כתוב 300,000 שקל לברק, ככה ראש המועצה, תעשה איתם מה שאתה רוצה. רגע, תעשה מה שאתה רוצה. אנחנו בחרנו לעשות מועדון חברים, וחלק לעשות שיפוט בביתם. והסכמתם. הסכמתם. איפה הבעיה? במקרה הזה זה גם תוקן בטבר. טבר המליאה אישרה אחרי זה לחלק את שתי עבודות. הסכמתם. על איזה טבר? טבר הזה. המליאה אישרה אותו ב-150 ו-150. זה יצא בטבר אחד בהתחלה? כן. אחרי זה פוצל? כן. תודה רבה. נתתם לי מספר, אבל מה? מה? תשובה עבריינית? לא אדוני, יש פה פיצול עבודה, וזה יש פיצול מכרז, שהם הביאו אותי עכשיו, אני, לעבירה פלילית. למה? לא הבנתי. אבל, אם אנחנו, היה דבר אחד, והייתה עבודה אחת, וזה מתקשר, ולא סתם התחלתי את השאלה שלי. זה היה רצון בהתחלה לעשות 300,000 שקל באולם ברק. ודבורה אמרו, רגע, עצור, לא רוצה להשקיע 300,000 שקל באולם, יש לי עוד צורך אחד, אני רוצה לעשות את הבריכה דווקא. בסדר? עד כאן זה עבירה פלילית. לא. אנחנו אפשרנו גם לבית השיטה לחלק, אפשרנו גם לבית השיטה. לא סתם, לא בכדי. רגע, אפשרנו גם לבית השיטה לחלק, ואפשרנו גם יישובים אחרים לחלק. לא בכדי פתחתי ושאלתי אם היו הליכי מכרז שבוטלו, לטובת הליך של הצעות. לא סתם. זה מה שנאמר. כן, הוכן בהליכי מכרז, בהתערבות בוטלו הליכי המכרז ויצאו להצעות מחיר. זה כבר משרת את התמונה. אבל 300,000 זה לא מכרז. זה מכרז. עזב את המועצה 560,000. אז לכן איזה הכנה? הסוכנות ניירות, הצעות מחיר. היה מכרז. לא היה מכרז. והדבר לא הגיע לוועדת מכרזים דבר. עוד משהו? כן. אני מבקש לקבל, בכדי שנוכל להצביע, אני רוצה חוות דעת משפטית כתובה שתתייחס לדברים האלה. יש מוקלטת, יותר טוב מכתובה. לא, אין לו את הנתונים, הוא לא בדק אותם אפילו. תכף נצביע, אני רוצה גם להתייחס. בבקשה. מי אחראי מטעם, מי כתב את כתב הכמויות? מי אחראי מטעם על המועצה על הפרויקט שלו? נדמה לי אבי, אני לא בטוח. אבי ויצמן? נדמה לי, אני לא בטוח, זה בא מהחברה הכלכלית. בואו נעשה סדר. אני אגיד משהו לפני כן, אז זה חייב להיות הערה שלי. שי הוא קבלן מצוין, בסדר. קבלן מצוין. למה? בגלל שהוא חבר שלך? בגלל שאני מכיר אותו טוב. הוא קבלן טוב. לא, למה? בגלל שהוא חבר שלך הוא קבלן טוב? אם הוא לא היה חבר שלך הוא היה קבלן גרוע? נו, תפסיק כבר. אתה לא רוצה שגם ניתן משהו טוב? אז יש לך בעיה.
אני לא... אני הייתי חייב להגיד את זה, כי בסוף אנחנו חברים, אנחנו מדברים, אנחנו נפגשים, אז חשוב לי להגיד ששי הוא קבלן טוב, זה לא, מה שאני אגיד עכשיו לא נובע מאותו קבלן טוב. אני אעביר לו טקסט. בסדר, לי זה חשוב להגיד את זה כבן אדם. יכול להיות שאבי ויצמן הוא אחראי על כתב הכמויות מטעם החברה הכלכלית? שאלת אותי, אמרתי שאני לא בטוח, אבל כרגע הוא הגורם של החברה הכלכלית. אבי ויצמן גר בדבורה. חבר המליאה גר בדבורה. והקבלן שביצע גר בדבורה. לא, גר בגנר. אז מה? אמרתי נולד בדבורה. אז מה? תגיד. מה זה? זה פוסל אותו? זה לא אמרתי שזה פוסל אותו. זה מה אתה מתייג את האנשים? למה אתה מתייג את האנשים ככה? זה לא נכון. אני לא מבין את הקטע. דודי, אתה יודע כמה אנשים תחתיך עבדו מהיישוב שלך? קודם כל אתם פוליטי. דודי, אתה יודע כמה אנשים מהיישוב שלך עבדו תחתיך? מה הקשר? בוא נשמע. מה זה התיוגים האלה? מה קשור אחד לשני בכלל? אז תדבר תכלס, יאללה. חבר'ה, תדבר אני תכלס. אומר לכם משהו שלמדתי מהחברים פה. הם במילא בסוף הרי יגידו את מה שהם רוצים להגיד וגם יצביעו את מה שהם רוצים להצביע. בואו ניתן להם לפחות להגיד ונתקדם. בבקשה דודי. לא יכול להיות בעיניי, ואני אחזור על זה שוב פעם. לא יכול להיות בעיניי שחבר המליאה והבן שלו והמנהל פרויקט שהוא אחראי על כתב הכמויות והוא כותב אותם ואחר כך מפצלים גם את ה-300,000 שקל שהיה, הכל מסתדר בסוגריים אחד, קחי של מושב דבורה. לא יכול להיות שזה קורה. לא יכול להיות שזה קורה. תסביר לי איך זה קרה. אבל הכתב כמויות הזה זה לא יכול להיות שבאדירים, בפרויקט שקורה, מזכיר המושב מעורב, הקבלן שמבצע הוא מאדירים, לא יכול להיות? זה יכול להיות, אבל אין תקדם קרבה. לא, הוא הזכיר דירה לעפולה לתקופת הפרויקט. איזה קרבה יש בין אבי ויצמן לשי? לא הבנתי. שי ועמרם זה אבא ובן. אבל זה כבר נאמר. מה אתה חושב עכשיו את אבי ויצמן? עכשיו מוסיפים לזה גם שמנכ"ל החברה הכלכלית... לא, לא מנכ"ל. בסדר, הוא עכשיו בתואר של ממלא מקום מנכ"ל החברה הכלכלית, הוא גם כן גר בדבורה. זה כבר נותן... רגע, מה הקשר לכתב כמויות? בדבורה, זה תקציב שלהם 300... זה התקציב של היישוב. רגע, תסיים בבקשה, אני מסכים איתך. בואו נסיים ונתקדם. לא, אתה מוצאה יאללה. האם, השאלה היא לענת, האם היה ועדת רכש שהשיפוץ על המועדון בדבורה היה בהרבה פחות כסף מ-150,000 שקל? לא, לא שאני זוכרת. אז יש לי הוכחה שכן. אז אם אתה יודע למה אתה שואל. אני שואל כדי לשמוע תשובה. זה החוכמה. מה, להגיד את מה שאני חושב? לא שמעתי מה שאני חושב עד עכשיו, אבל בבקשה. לא משנה, להגיד את מה שאני חושב. יש הצעה של מוחמד תאופיק ב-85,000 שקל לעשות את הפרויקט שאתם מדברים עליו. את אותו פרויקט. כן? אתם הוצאתם הרי את הפרויקט. בשביל שאלתי מי אחראי על כתב כמויות, שאלתי. השאלות שלי לא נובעות מ... דודי, אתה חושב שזה אותו פרויקט? כן, אני לא חושב, אני בטוח שזה אותו פרויקט. כי עובדה, שאלתי אותך שאלה, אמרת שאת לא זוכרת, לא יודעת, זה יכול, אפשר לא לזכור, זה לגיטימי. זה לגיטימי בעיניי. מאוד, זה הערת ביניים שצריך לתקן אותה, לא משנה שנשאר עוד 3 חודשים לבחירות, צריך לתקן אותה. ועדת הרכש מונה 2 אנשים. למה? 3? 2 אנשים. 2 אנשים. מי השלישי? יועץ משפטי. יהיה לנו לא חבר ועדת רכש. היינו 3 אנשים. מהרגע שיצאתי, רק עכשיו גיליתי שלא הוכנס אף אחד לוועדת רכש. זה את ואלונה. אלונה היא בכלל לא חברת ועדת רכש. גזבר ואת. ואלונה היא רשמת, היא אחראית על זה, היא לא חברת ועדת רכש. הוא חבר ועדת רכש, ויש רק 2, רק ג'וואד וענת. זה כבר ככה... אני לא מבין. מה זה משנה? מה זה משנה? זה משנה... רגע, שנייה. דודי, אני אתן לך לדבר שנייה. הסוגיה... אבל שזה אחד ועוד אחד. אין בעיה. תהיה ננייה, לא מתווכחים על המכרז הזה. סוגיה שעומדת בפנינו היא ההצבעה על ההסכם. לגבי הדינמיקה, אם יש לכם שאלות תשאלו, אבל לגבי ההרכב של ועדת הרכש, אני אומר, לאחר שאני בדקתי, תסיר ביקש, תתן חוות דעת, יש חוות דעת משפטית, אבל מבחינה עובדתית, לא ג'וואד ולא ענת, לא חופרים, שנייה, לא חופרים באשר לזהות, האם חברת א', ב', תעשיות היא שייכת למשה או לחיים.
לא יכולים לרדת לרזולוציה הזאת, אני גם לא מחייב אותם לרדת לרזולוציה הזאת. זאת לא הסוגיה שנמצאת פה, חברים. אתם מושכים את זה לימין ושמאל. זה לא הסוגיה, הסוגיה היא האם אתם רוצים לאשר בסיטואציה הנוכחית, כאשר ידוע עכשיו שזה חבר מועצה והבן שלו. זאת הנקודה, לא שאר הדברים. חברי ועדת הרכש לא רלוונטיים לנושא הזה. זה הכל. מה בוצע? עבודה בוצעה לא בוצעה. מה קרה לך? בואו נצא להצבעה. אתה רוצה לסיים כל התקנון? כן, בבקשה, דודי. רגע, דודי, הוא לא סיים. אתה יכול לאשר לי עכשיו שאם אני מצביע על הסיפור אני גם מאשר את תקינות ההתקשרות כפי שהיא בוצעה. לאור הדברים שאני שומע אותם. זה שאתה יודע לדעות אותה. אני לא מכיר פיצולים ואני לא מכיר את הדברים האחרים. שנייה, רגע. הסוגיה שהגיעה לפתחי היא הנושא של הקרבה המשפחתית. בסדר? לא הפיצולים והדברים האחרים, זה סוגיה אחרת. דודי אומר הרכב ועדה, סוגיה אחרת, לא רלוונטית לדיון שלנו. אז בוא, אני עכשיו חבר מועצה שפונה אליך. אין לי בעיה בסוגיה של הקרבה המשפחתית, אוקיי? אין לי בעיה. השאלה שלי עכשיו, אם אני מצביע ומאשר את ההתקשרות, זה כולל גם הצבעה ואישור של ההתקשרות הקיימת. אם נפל פגם, אני מאשר התקשרות שנפל בפגם. לא נכון, אם אתה יודע ש... חוץ מהעניין של הקרבה המשפחתית. בגלל זה אני שואל אותך, האם אתה מחסר... תעלה את זה. מה לזרוק כזה? תעלה את הנושא. זה מה שאתה מנסה לשאול. יש לי הצעה בשבילך, תימנע. אל תימנע. יש בדיחה במגזר אצלנו, יש בדיחה שאומרת... אצלכם גם מגזר... כן. עוד לפני שאתם הייתם. בהזדמנות חגיגית זו שאוסישקין הלך לעולמו, אני רוצה להגיד כמה דברים. אז זה לא עובד ככה. תסיר. כן, דודי תשלים בבקשה, אנחנו רוצים להתקדם. אמרתי, אני חוזר לשאלה שלי, שאני צריכה לבדוק אותה, אני צריכה לענות על זה. האם היה ועדת רכש... היא אמרה שהיא לא זוכרת, אתה אמרת 85,000 שקל, אז תעדכן אותנו. יש את זה, שאותו הצעה, שחור על גבי לבן, זה מוחמד תאופיק, לפני כמה חודשים, בהשנה, לא לפני 400 שנה. אבל יש לך, אתה אומר, תגיד לך, התאריך פה לא, אני לא רואה אותו, כי הוא... בסדר? יש אותו מהשנה. זה שזה משהו לא יותר מחייב שתרצה לעבוד עם... כן, סליחה, מה-13/7/23, ועדת רכש שאת עשית, כתוב ג'מאל זועבי, 85,000 שקל, שיפוץ שירותים מתחם הבריכה, והוא זכה, ואחר כך פיצלו את כל המכרז, ועשו עוד ועדת רכש, זה מחלט. אני מקריא, אילן, אתה חייב להקשיב לזה, אילן. לא מבין. היה ועדת רכש בחודש שביעי, שבה קבלן זכה ב-85,000 שקל לשיפוץ הבריכה. קבלן אחר. כן, קבלן אחר. למה לא הדפסת את זה להביא? זה הגיע לי רק ממש לפני, בשעה 5:30 רבע לשעה. אז היית מדפיס לפחות אז לא היה לי אפשר. שנראה תאריך, שנראה. מה אתה אומר, מכרז? כן, 85,000 שקל. אתה מכיר את זה בוועדת מכרז? לא מכרז, זה היה ועדת רכש להצעות מחיר, בסדר, להצעות מחיר. עכשיו, הדבר השני שהיה, שזה עכשיו, הנה, יש פה כל כך פחות מי הגיש נוגסתי וכל השמות וזהו, זה אי אפשר להתחמק מזה, יש את זה. והוועדה השנייה שהייתה אבל תכף אני אגיד שזה ההצעה שאנחנו מדברים עליה, 140,000 שקל לעבודות בנייה ופיתוח, בנייה ופיתוח של המועדון שלהם, ביצוע שליח צבעוני בית העם מושב דבורה לשיפוץ בריכת השחייה במושב דבורה. 140,000 שקל של השיפוץ הבריכה. והדבר השני, השליח וכל השיפוץ של בית העם 138,000 שקל. לעומת קבלן שנתן את זה ב-85,000 שקל, וזה אותו כתב כמויות. לכן שאלתי מי אחראי על זה. אם אומרים לי שאבי ויצמן, אני לא חושד באבי ויצמן, אני לא רוצה גם לחשוד פה, אבל לא ראוי בעיניי,
שיש פערים כל כך גדולים מ-140,000 שקל. לא חושד, אבל החתמת אותו. לא, ממש לא, אני אמרתי את זה בפה מלא, לא החתמתי אותו, ואמרתי שאני לא חושד בו, לא אמרתי אולי, לא חושד בו, אבל מה לעשות, אדם גרוב אצל עצמו, ולפעמים הדברים יכולים להיות משהו אחר, אולי זה משהו אחר, בשביל זה אני בא לשאול אותך, אבל בינתיים אני לא מוצא שיש לך תשובה, וגם למנכ"לית המועצה, אני לא חושד בזה, אני רוצה... דודי, גם אתה מספר סיפורים, מה זה שנייה? תביא לי את הדברים האלו שאני אראה, תעביר לי את זה לוואטסאפ. חכה, הוא צריך לקבל אישור להעביר לך, הוא לא יכול להעביר לך ככה. אני גם נתתי 30,000 שואל אותך שאלה, אם עכשיו כולם מקבלים את זה בקבוצה, אם אתה בא למליאה כחבר מליאה ואתה בא בתחנה כזאת לבן אדם, תבוא עם קלסר מסודר עם הניירת לכולם ואז תאשים אנשים. מה זה שוק שמות של אנשים? לא בעיה, שנייה. דודי, אחת השאלות, רגע אבל, דודי, זה בפלאפון שלך, זה לא... התנצלויות לא מולידות שום דבר. קשה יהיה להתייחס לזה, אני מתחבר למה שיעקב אומר, קשה להתחבר לזה, להתייחס לזה בצורה יסודית, כן, כאשר לא מראים אחד מול השני. אם אתה מראה אחד מול השני, אחד מורכב מ-80 סעיפים, והשני מורכב מאותם 80 סעיפים, אז אתה יכול לעשות את ההשוואה. בין 85 ל-138. אבל אם אנחנו זורקים כרגע מספרים, מה שאני מתחבר מאוד למה שיעקב אומר. הוא אומר, תשמע, אין לי את הנתונים בכדי לבחון את הטענה הזאת. מי יש לי הצעה, אילן? שאין לך את הנתונים. הצעה זה לא לאילן. אתה מתבלבלת. זהו, מה לעשות? הרי מי שחושד, יצביע מה שמבין. אנחנו לא אונסים אף אחד לעשות שום דבר שהוא לא רוצה. אז אני מבקש, תמצאו רגע את כל ההאשמות דודי שאתה רוצה להאשים. עובד, אני מבקשת, אני מציעה הצעה. חבר'ה, יש לי ישיבות, אנחנו במצב מלחמתי, תעזבו אותי עם כל השטויות שלכם. יש הצעה אחת להצביע על עבודה שנסתיימה, כן או לא, נקודה. תפסיקו, אתם רוצים לריב, אתם ריבו בבית. די כבר. יאללה, דודי, בבקשה. או גן ילדים אנחנו, זה גן ילדים. אילן אמר משהו, שאילן ייתן את ההצעה רגע, ונצביע עליה. מי שלא רוצה שלא יצביע. אני רוצה לציין. די מהסיבוכי שכל האלה. דודי, תסיים בבקשה את השני משפטים שלך, ונרים להצבעה. הוא סיים. אני שואל שאלה, אתה לא ידעת מזה? לא. אז עכשיו שזה יירשם בפרוטוקול, אני מקריא לכם מליאה מ-2018, בפברואר 2018, מליאה שלא נכחתי בה, בסדר? אני מקריא את מה שראש המועצה כתב, בסדר? חבר המליאה עמרם עמוס מתבקש לצאת מאולם המליאה כי הוא עשה עבודה. נוצרה סיטואציה. לא הוא נסע, בן שלו. שהבן שלו עשה, אבל עכשיו אנחנו יודעים שזה הבן שלו, זה גם כתוב בתוך הוועדת רכש, עובד, כתוב שי עמוס. לא נכון, זה הוסף אחרי זה. אז אתה יודע מזה, אז אתה יודע מזה. סליחה, הכשיר אותך, אתה יודע מזה. אתה פשוט חושד בקשרים. אני לא אמרתי שהבדיעבד לא הבנתי שם. אמרתי שאני זה שעצר אותו. אני שואל אותך עכשיו אם אתה ידעת, אתה אמרת לא. אני מכיר לך את מה שאתה אומר. רגע, שקרן לא תפוק אותי. תקשיב טוב. אתה תנסה להקשיב אותי. לא רוצה לקרוא לך שקרן. תקשיב רגע. אתה מחמוד, עם כל הכבוד. אני זה שאמרתי אליהם מירון. אני זה שאמרתי אליהם מירון. חבר'ה, אני זה שאמרתי אליהם מירון, המקרה הזה כבר קרה, וזה הסיבה גם שכבר כעסתי. אתה שואל אותי אם ידעתי? אני זכרתי שהכשרנו בדיוק אירוע דומה. מה אתה מכשיר עוד פעם? יש לך פתרון אחר?
מה יש לך פתרון? אתה רואה שכתוב שהיה מות בוועדת רכש. לא, אתה לא מקשיב לי. המנכ"לית שלך אומרת, אבל לא כתוב כתוב בחברה שלו, כתוב בוועדת רכש. איך כתוב בחברה שלו? שהיה מות. לא נכון, זה אלונה הוסיפה אחר כך. גם את התחקיר שאתה יודע לעשות, גם אני יודע לעשות. חבר'ה, די! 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 אתה טועה. אני לא מבין, יש טעות, דודי, הייתה טעות, לא שמעתי, עובד, אנחנו מבקשים שתעבור להצבעה. עובד, נסיים את הסיפור. הצבעה. פעם אחת מקרה, פעם שנייה. פה מדובר בפעם השנייה באותו דבר. אני מכיר מה שראש המועצה אישר בפברואר 2018 באותו מקרה. לא, אבל אתה אמרת. נוצרה סיטואציה שוועדת רכש אישרה הצעת מחיר של חברה שלאחר סיום ביצוע עבודה התברר שגם ניגוד עניינים עם חבר המליאה עמרם עמוס. לכן אנחנו מבקשים את אישור המליאה לתשלום החשבון. יופי, אתה לא יכול לחזור על זה עוד פעם. מה לעשות? קראת תקלה. מה, אתה לא יכול לחזור על זה עוד פעם? לשקר? הוא אמר, יש דרכים אחרות. רגע, בגלל זה יש... תצביע נגד, די כבר, דודי. אני שואל את אילן. דודי, אני שואל את אילן. אני אשאל אותך, אתה שואל את אילן, אתה יודע על דרכים אחרות? במקום שנסגור פה את הראש ונצעק אחד על שני? אתה יודע דרכים אחרות? התקלה קרתה, נקודה. אני חושב שיש דרכים אחרות. אז תגיד מה. אני חושב שיש דרכים אחרות. תגיד מה, אילן אמר שאין. אל תתפוס את ה... אילן, שאלתי אותו. שאלתי אותך. אני שואל את אילן. שאלתי אותך אם יש דרך אחרת. זה תוצאה בינארית לצערי. זה או כן או לא. זה לא שיגידו לך, יקפצו פה ויצעקו עליך דרכים אחרות. זה או כן או לא. ואתם מצביעים על זה עכשיו. רגע, דודי. בסוף נצטרך להגיע לשר הפנים. אתה לא מדבר. נכון. אפשר להצביע, עובד? תודה. יאללה. זה כן הקוקייה. כן הקוקייה. החלטה שלכם. עובד הצבעה וזהו. מי שלא רוצה שיצביע נגד, מי שבעד בעד, זהו. לא, ידעתי שזה משהו סתם. אני רוצה... אבל תסביר בכל רם ואחרי זה אנחנו מצביעים. בבקשה, לשאלתך דודי, שאלתי מפורשות וישירות את היועץ המשפטי, כי גם אני לא רציתי להגיע למעמד. אני בטוחים היסולחים של יותר משר הפנים, כי הממשלה הזאת מה זה חבר'ה, אתה הסיר האחרון ואחרי זה אנחנו מצביעים. התפקיד שלך יותר ישר מפה מהוועדה. כן, תסיר, עכשיו. אני מציע שלפני שאנחנו... לא, אתה אל תציע, 300,000 שקל זה כסף קטן, שר הפנים יהיה יותר ישר ממה שיש פה. אתה רוצה שאני אציע? לא, אני שואל. לא, הבנתי את מה שאתה... תסיר, צחקתי. אני שואל אם זה יכול להיות יותר טוב, שר הפנים יותר ישר מהוועדה הזאת? מיכה, אין, לא מכיר מועצה, לא מכיר... תפסיק באמת, לפעמים עושים את הטעויות גם 1000 פעמים וזה לא הבעיה שלי. הבעיה שלי... איך אנחנו מתקנים אותה? אנחנו כחברי מליאה, ומה שאני שומע ומה שעכשיו אני שומע, אין לנו את המידע ומספיק מידע גם לך, ואתה לא יכול ואני לא מצפה ממך לבדוק את הנתונים עכשיו בזמן הישיבה. אני מציע קודם כל תבדקו את הנתונים והתשובה אם יש פתרון, כן יש פתרון. להסתכל לשם, אתה כל פעם מסתכל עליי, תסתיר, אתה מסתכל עליי. אתה רוצה שאני אתן תשובות. מה התשובה? אני רק רוצה להגיד, אנחנו נצביע, אבל אחרי זה למען הסר ספק מירב, כי אתה כתב דברים לא נכונים במה שכתבתי בוואטסאפ לפחות. אחרי שאנחנו, אם נאשר, בסוף רק משרד הפנים יחליט אם הוא מאשר את האישור שלנו. לא, כתבת שאת נחשפת. אם משרד הפנים יאשר את מה שאנחנו מאשרים, אז אתם לא חשופים אף אחד. לא, רגע, זה ברור. לא ברור, עובדה זה ברור. לא, רגע, אז בואו נשים את זה על השולחן. ההחלטה פה לא חושפת אף אחד מחברי המליאה לסכנה כלשהי. ברור? תייסיר, אתה חולק עליי, זה זכותך. אני היועץ המשפטי. טוב, מי שבעד לאשר את החוזה שירים את היד בבקשה.
דוד מולה בעד. רלי, אנחנו לא שומעים אותך, ודוד מולה, אנחנו לא שומעים, אפשר להוריד את הרבה. דוד מולה בעד. צריך שיהיה פה רוב של 75. נכון, תן לספור. הוא אמר את זה. דודי, קראתי את זה. מי שנגד שירים את היד בבקשה. מי שבזום, אם מישהו רוצה להגיד. אורי נעלם. יאללה. מי שנמנע, רגע, מי שנמנע. תודה רבה לכם. אחד נמנע. תודה רבה, אחד נמנע, שתיים נמנעו. תודה רבה. אנחנו עוברים לאישור תב"רים ברשותכם. אוהד, בבקשה. רגע, זה עבר או לא עבר? לא. אנחנו נבדוק את המספרים אחר. ג'וואד, כן. עכשיו. אפשר להתחיל? ג'וואד, בבקשה. כן, תבר 2572, נגישות מוטורית ממלכתי לעורה, משרד החינוך 22,000 שקל. תבר 2573, נגישות ראייה, בית ספר בית אלפא, 15,000 שקל משרד החינוך. 2574, השמשת מקלטים בצפון, מלחמת חרבות ברזל, 240,000 שקל, זה משרד השיכון. יש לנו תבר 2575, 3 מיליון שקל, זה של רכישות לשעת חירום. יש לנו בינתיים 60,000 שקל, ויש מקורות שונים שאתם יודעים, הכוונה אני אסביר. אנחנו הגשנו בקשות, וגם כל משרדי הממשלה, וכאילו מן הסתם יעזרו לרשויות, ברכישות האלה, ואת היתרה, אם תשאר יתרה, אז כאילו במקורות המועצה, או אולי נדבר יותר לאט, אנחנו לא שומעים. לא, שיתקרב למיקרופון. ההפך, אולי יתרחק מהמיקרופון. לא, להפך, תתקרב. התבר 3 מיליון שקל, רכישות לשעת חירום. ג'וואד, אני אנסה להקריא, ואם אני אתנה במשהו תתקין. היינו חברים, בואו, אנחנו... גם ככה, אנחנו לא מצליחים לשמוע כלום עם כל הרעש באולם שם, אז נסו אחד אחד. אז אני אנסה רגע בקצרה. נגישות מוטורית בבית הספר, אתם מכירים את הנושא הזה של אנחנו עושים התאמות של כיתות לבעלי צרכים מיוחדים, נגישות לראייה בבית ספר בית אלפא, השמשת מקלטים בצפון שנתן לנו משרד השיכון, אמרתי זה המשרד היחידי שבאמת בא לעזרה כרגע, הכסף הזה הוא פחות משליש ממה שכנראה אנחנו הולכים להוציא בנושא של הסדרה והשמשת מקלטים. רכישה לשעת חירום, אמרתי לכם זה מגוון דברים, גם השלמה של מה שבאמת נעשה במקלטים, גם הביצורים שאנחנו בונים בכלי צמא בעזרה של קבלנים ואחרים, וגם כמובן רכש לכיתות כוננות ופעולות נוספות שאנחנו עושים. נגישות אקוסטית, משותף אמן חרוד, דומה למה שאמרת קודם. יש משהו שקשור לדברות? שיקום גדר ביטחון במגן שאול, משרד הביטחון, שיקום גדר ביטחון בנר, ושיכון ברמון. רכש טכנולוגי במגן שאול, בביטחון גם כן. גם משחקים ברמון. השתתפות היישוב, תוספת של 30,000 שקל, השתתפות היישוב, דבר שכבר אישרנו פה. גם משחקים במולדת, הגדלה 143, תוספת השתתפות היישוב מחשבון הנאמנות של ההרחבה. פיתוח ביישוב סנדלה, אני מניח שזה מצבוע כיוון שזה לא היה במה שנשלח מראש. הסדרה של הנושא, תוספת של 2 מיליון שקל של משרד הבינוי והשיכון, והרחבה בתל יוסף, עוד תוספת מחשבון נאמנות, הגדלה של, מה כתוב שם? 792. תודה רבה, סך הכל 1,032,000. שאלות? כן, אמרו. מה למקורות שונים בדבר של 3 מיליון שקל? אנחנו כרגע מסתמכים על דברים שעוד לא קיבלנו, וחלקם בקרנות הרשות. אנחנו נאלצים לבצע דברים כי משרדי הממשלה עוד לא מעבירים את הכסף. יש לנו רק 2 אופציות. 1, לחכות שהמלחמה תשיג אותנו. 2, נגיד למשרד הפנים, כמו שכבר עשיתי, אנחנו מבצעים, משרד הפנים אומר, אנחנו יודעים שאנחנו נצטרך מתישהו להתגייס ולהעביר את הכסף, או שתתבססו על מה שנעביר, כי למשל, יש צמצום פערים שצריכים לקבל, יש מענקים שצריכים לקבל, אלה כספים שבמידה ולא נקבל אחרים, נאלץ להשתמש בהם, וכרגע אנחנו מאשרים דברים כדי שנוכל לבצע אותם.
אבל יש בעיה, אנחנו לא יודעים את המצב של קרנות הרשות, וזה יכול לגרור אותנו לחובות מאוד גדולים. לא, למה זה מקרנות הרשות כתוב? לא כתוב. אמרתי, ככל שלא נמצא את המקורות לממן אותם, נצטרך לשלם אותם גם מקרנות הרשות. אבל כרגע אנחנו... יש מספיק כסף בקרנות הרשות? ג'וואד? אני מציע לרשום או מקרנות הרשות או... המפלט האחרון כשיצא משרד הפנים זה הלוואה תקציבית. משרד הפנים יצא את זה בכתב, עכשיו אנחנו קיבלנו את זה. אתה יכול לבוא לפה רגע, פשוט מאוד, אנחנו לא מצליחים לשמוע. כן, אני בא. בוא. לא, עכשיו שתקשיב, זה רגע, הוא שומר נגיעה מהקורונה. אתה צוחק. איך אומר פרסים, אין ברירה, אני יוציא משלי. לא. מפחד, הוא מכיר. ראיתי שמשלוקת הקורונה. בינתיים אני יכולה לשאול. איזה שאלות יש לך? לא לעניין כלום, בשביל מה שנדבר בכלל. כן, מירב. הנה, כולם שמעו. אני אגיד לך בכתב, אין בעיה. תגיד לי הכל, אני מספיק חזקה לפתוג הכל. כן, מירב. מה לעשות שאני רוצה לבדוק שהכל נעשה תקין וכמו שצריך, זו זכותי כחברת מליאה, ואני חושבת שצריך להעריך את זה. אני לא באה אישית... אני יכול להעריך אותך, ואת לא מתביישת להגיד שאני אעריך אותך חפרה? אני לא שאלתי, אני שאלתי שאלה. שמעריכים אותי. מהם ביטחון זה משרד הביטחון. שם כתוב רק ביטחון, זה שם. אגב, הבעיות שלי, אז אני יושב שם יותר מאחרי, אבל בסדר. כן. משרד הביטחון נותן לגדרות, כבישים, גדרות היקפים ליישובים מסוימים ותאורה. כן, ג'וואד, לגבי השלושה. לגבי הרכישות של הביטחון, מה אמרו לנו משרד הפנים? אנחנו, כמובן, יש רכישות כאלה, חייבים לרכוש אותם, אל תחכו, ואנחנו נתאפשר לכם לקבל הלוואה במקרה הכי גרוע. אבל אני יכול עכשיו, אם אתם תאשרו כמובן לקבל הלוואה, אבל למה? אם נקבל משרדי הממשלה ב3 מיליון שקל, 1 מיליון, 2.5, שיהיה לנו חסר. נגב גליל כבר אמר לנו היום ש700,000 שקל כנראה נצליח. אנחנו רק בהתחלה, משרדי הממשלה עוד לא חלקו את הכסף. וזה מה שאני אומר, זה בכתב משרד הפנים, לא על דעת עצמי. מה שתייסיר שאל, ובגלל זה קראו לך, פשוט יצא. אם יש מספיק כסף בקרנות ה... לא, זה מה ששאל. זה מהקרנות. בהנחה שאין, בסדר? בהנחה שאין, אז כל מה שהתקבל במשרדי הממשלה, אני מתאר לעצמי לפי מה שהמכתבים שמקבלים זה יספיק. ישאר 500 מיליון, אז ניקח הלוואה ל-15 שנה, נשלם בעבור. זאת אומרת, אתה לא מתבסס על קרנות. לא. אני רוצה לשאול שאלה בקשר לתקציב של הביטחון. אני נמצא במושב כחבר ועד, חבר צחי, חבר מליאה. אוקיי. עכשיו אנחנו צריכים למגן את השומרים שלנו, אנחנו יודעים כרם שהם רוצים לקנות להם. מישהו מבטיח שאני מקבל את הכסף חזרה, אני יכול לקבל את זה? אני עכשיו קונה קרמים וכל מיני דברים מצפיתות כהנות, ואני אומר לך כבר, אנחנו קונים כי צריך את זה, ואחרי זה נריב עם המדינה. אז אני אומר, אולי תגיד לנו, עכשיו אנחנו מדברים על זה דנים במושב, ואין לי תשובה לתת לאנשים. מעדיף לא להגיד כדי שתקנו אתם. זה בדיוק. אני שיתפתי לכם פעם שיצאתי למסע של השותפויות שלנו, של אנשים, ואנחנו עדיין בקשר איתם, והם מחפשים איך לתרום. השותפויות שלנו בארפור מחפשים. אפשר רגע להתחבר אליהם ולראות איך... אז אני יכול להביא לך את המכתבים ששלחנו לכל העולם, תעבירי גם להם, מי שרוצה לתרום מוזמן. אז אני יכולה, אם תיתנו לי, חלק מהם באנגלית, את קיבלת מכתבים, כל המכתבים... לא, באנגלית, אני... הבנתי. תן למי שטוב. חברים, אני מבקש לאשר את רשימת הטברים. לא רוצה, אחר כך אני אענה לך. מי שפירט הגזבר, מי שבעד שרים את היד בבקשה. אני בעד, שגיא בעד. שכחתי לפתוח את הזום רגע, נראה אתכם עוד פעם. מי שמתנגד שירים את היד בבקשה. אפילו חלד חלד. תודה רבה, מי שנמנע.
תודה רבה, לילה טוב לכולם, שיהיה שבוע שקט.